קורה ביום חמישי האחרון. שוב בקטגוריות המקרים שנגמרו בנס, דוד קץ שרכבו הוצף, הוא כבר בעצם היה בסוג של הלם, לא ידע איך להיחלץ מהמצוקה, באמת רק תושייה של כבאים שהגיעו למקום הצליחו להציל את חייו, רפי אייל ושניים מהמחלצים שהיו איתו בצוות איתנו עכשיו. רפי, שלום לך. אהלן רפי. קודם כל, כמה זמן לוקח לכם להבין את חומרת המצב? בדיוק 4 שניות. יש לנו לספור 1, 2, 3, 4 וכבר הייתי במים. בדרך כלל יש לנו זמן לנתח, לחשוב, דרכי פעולה. פה לא היה זמן. אבל מהמקום שאתה נמצא, מה אתה רואה 4 שניות לפני שאתה קופץ למים? אני רואה רכב שקוע ופשוט מפלס המים מגיע כמעט עד לגג, וחבורה של אנשים שלדעתי הם היו פועלים שם של מעט, צועקים לעזרה, הכל בלחץ. ממש 4 שניות כבר הייתי בתוך המים, לא היה זמן לחשוב. נכנסתי לתוך המים, שחיתי אליו, ולשמחתי הוא עוד היה בחיים. וכשהגעתי אליו הרמתי לו את הסנטר למעלה כדי שהוא אוכל לנשום ביד אחת, וביד השנייה פתחתי את הדלת, ואז הצלחנו לחלץ אותו. לפני זה גם עשיתי איזושהי פעולה, שברתי חלון, אבל זה פחות או יותר היה הלך הדברים. רגע, שברת את החלון כדי שתצליח לפתוח את הדלת ולשלוף את הנהג? הצלחתי לפתוח את הדלת הקדמית שלו, הסייפטי שם פשוט היה סגור. הצלחתי לפתוח את הביטחון ואז למשוך אותו החוצה. כמה זמן הוא היה במצב הזה שם? כמעט מתחת למים? להערכתי משהו כמו 30 דקות. אחרי ששאלתי שם פשוט אנשים כמה זמן הוא היה שם. אבל הוא היה גם בהלם, בואו נשכח שהוא גם היה מבוגר, והוא גם נכה, נוסף לכל. הוא תקשר איתך בכלל? הוא היה מסוגל? הוא תקשר נורא מעט, לדעתי הוא היה בהלם. הוא היה בהלם מוחלט אחרי שהוצאנו אותו. היה יותר חשוב לו לקחת את הסיגריות, ואז אמרתי לו, מה אתה עושה? מה זה? הוא אומר, סליחה, זרק את הסיגריות חזרה. הוא היה בהלם מוחלט. הקור, יש לו נטייה גם להקפיא את המוח. מעבר לזה, להקפיא את השרירים, הוא גם מקפיא את המוח. המוח לא חושב בצורה הגיונית. אז זה גם השפיע עליו. כלומר, אתה מעריך שזה היה באמת עניין של שניות, לא התערבת מאוחר מדי, כבר לא היית מצליח להציל אותו. עניין של שניות, בדיוק ככה. ממש שניות. זאת אומרת, ממש עוד 1.5 דקות, לא נראה לי שהוא היה שורד. הוא היה פשוט טובע. כמה שנים אתה כבר במקצוע? 15 שנה. מה, היו לך מקרים דומים? לזה לא, אף פעם. לא היה מקרה דומה לזה. היה מקרים שהם... זה ממש כאילו, מה שנקרא, 100% הצלת חיי אדם. היה גרורות כאלה, אתה יודע, פה הצלתי, לא משהו ברמה כזאת, זו הרמה הכי גבוהה שהגעתי אליה. שזה ממש להגיע בדקה 90, לפעול במהירות הכי גדולה שיכולה להיות, ופשוט להציל חיי אדם. אני רואה את השניים ברקע מעניינים בראש, הם חלק מצוות ההצלה. אולי כדאי שנציג אותם. מן הסתם, כן. זה דוד אזולאי, הוא מפקד הצוות, וזה רוט פוקס, שהוא מספר 3 בצוות, הוא כבאי מתחיל יחסית 2 אבל גם פעל בצורה מופתית. דיברת איתו עם המחולץ מאז? האמת שלא דיברתי איתו, אבל נמסר לי שהוא בריא ושלם, שברוך השם הוא גם לא יצא עם איזשהו דלקת ריאות או משהו, כי בכל זאת הוא היה קרוב לאיזה 30 דקות בתוך מים קפואים, אבל נמסר לי שהכל בסדר, הוא בריא ושלם, ומה שנקרא חזר לשגרה. יפה. רס"ל רפי אייל, תודה רבה שהסכמת לשתף אותנו. תודה. תודה רבה לך. להתראות. ביי ביי.